תסתכלו, בהמשך לקודם, יש את הטיעון שהרבה אנשים אומרים שברגע שמתחילים ללמוד את מה שאנחנו מסבירים פה, הם מצד אחד מפסיקים לסבול, אבל מצד שני גם מפסיקים ליהנות. נכון? זה כזה, זה בא ביחד, זה עסקת חבילה בעיקרון. בעיקרון זה עסקת חבילה, למה זה עסקת חבילה? כי כדי ממש להתלהב במשהו, אתה צריך ממש לרצות אותו. אתה צריך ממש לרצות אותו. אבל אם אתה לא ממש רוצה אותו, אז איך תתלהב ממנו? עכשיו, מה היתרון ומה חיסרון? אם אתה לא ממש רוצה אותו, אז אתה לא יכול להיות בדיכאון, אבל אתה גם לא יכול להתלהב אם תנו לך אותו. נגיד שאתה מפחד למות, ניתנו לך תרופה, איזה שמח, הצילו אותי. אבל אם אתה מפחד למות, ואני אומר לך, לא משנה אם תמות, אז אם ניתנו לך תרופה, אתה יודע, נתנו לי תרופה, מה אכפת לי? תבין, יש יתרון בחיסרון, אתה גם לא מפחד למות, אבל אתה גם לא שמח שאתה לא מת. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, זה מה עדיף? ויש מלא אנשים שאומרים, לא רוצה את זה, אני רוצה את ההתלהבות. זה סבבה, אתה רוצה את ההתלהבות סבבה, אבל יש גם את הצד של ההפך. אם אתה אומר, אני רוצה להגיע למצב שאני יכול לשמוח בעוצמה 100, זה אומר בעצם, אתה צריך שיהיה לך חסר 100. כי החסר 100 מתמלא, אז יש לך עוצמה 100 שמחה. עכשיו השאלה היא, זה מה עדיף בעיקרון? השאלה אם יש עוד מצב, שגם יהיה לך 100, אז יש כאילו ראשו היה אומר, מי כאילו כל המועמיין אומרים, שאתה מגיע למצב של מעין התעלות, שאתה אקסטטי עם הקיום. אבל אז אין לך את ההתלהבות, את האופוריה. אבל יש משהו אחר. לא, לא, השאלה היא מה עדיף. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, לא, אבל בוא נעשה בהיגיון. בוא נעשה בהיגיון עכשיו. יבוא בן אדם ויגיד, זה הבנו? כן. זה התלונה המרכזית, שאנשים טוענים, נכון שלא רע לי, אבל גם לא טוב לי. איבדתי משמעות, נכון שאני לא סובל, נכון שאני לא מפחד, אבל גם אין לי משמעות. נניח, אבל זה תלונה, אני מקדימה, את החוויה הזאת. כי בחוויה הזאת הוא כבר לא יגיד את זה. נכון, ואם זה היה בשלמות, הוא לא היה אומר גם את זה, נכון, נכון. עכשיו בואו נתבונן שנייה אחת בעניין. עכשיו תסתכלו. מה יותר טוב, לכאורה, האידיאל אומר שיהיה לך את שניהם. האידיאל אומר, אני רוצה להגיע למצב שאני גם יכול להתלהב 100, וגם בזמנית שלא יהיה חסר לי שום דבר. ואז אני אגיד לך, זה אפשרי. שאתה גם תוכל ממש להתלהב וגם לא יהיה חסר לך, אבל אז בעסקה הזאת כלול שאתה גם תוכל ממש להיות בדיכאון ולא יהיה לך רע. כאילו אתה תהיה בדיכאון ולא ממש בדיכאון, אז אתה יכול להתלהב בגלל הבדיכאון, כאילו יש סקאלה. כאילו אם אתה בסקאלה של השמחה, ואתה כאילו יכול להיות גם וגם. זה לא שאתה אורח כל אחד או נפרדות, אתה יכול להיות גם וגם, אבל אז אחד מצמצם את השני. עכשיו, ואם אתה אומר, לא, אני רוצה את שניהם בו זמנית, שניהם בו זמנית זה חוויה לא מוגדרת. שניהם בו זמנית, להגיד, אני רוצה להיות גם בחוויה של זה אחד, וגם בנפרד בו זמנית, פירושו חוויה לא מוגדרת, שגם זה אפשר, אתה יכול גם להיות בלא מוגדר. עכשיו, השאלה היא, זה מה עדיף? עכשיו, מלא אנשים אומרים, אני רוצה את החיים האלה, את זה. אני רוצה ליהנות, לבלות, נכון? לסבול. את כל העסקה. עכשיו, אני נגיד רוצה את כל העסקה. אני, כשיש לי רע או טוב, זה, אני רוצה את העסקה הזאת, זה עד רבה, אני רוצה את העסקה הזאת. אבל עכשיו תסתכלו על משהו מעניין. כל אחד פה, אם ייתנו לו נגיד, נניח, $1,000,000, הוא יהיה שמח, נכון? עכשיו, אבל אם אני אתן לך עכשיו, נגיד שאני אתן לך $1,000,000, אתה שמח, נגיד, קצת. אבל אם עכשיו אני נותן לך אופציה, מה ישמח אותך, מה אני אתן לך? בוא נגיד, אתה תזרוק, הבנה. את מה שאני רוצה, את השכל שלך, בסדר? נגיד שאני אתן לך את השכל שלי. בסדר, לא. לשמח אותך? שמח. עוד לי, שמח אותי, אני... נגיד שכן, נגיד שכן. כן, נגיד שכן. לא, רגע, שום דבר לא ישמח אותך, זהו, סיימנו. אני לא יודע, לא, אני מבטא האמת. אוקיי, מה אתה חושב ששמח אותך? אמרתי לך, להגיד לי האמת. נניח, ניתן לך את האמת, תשימח אותה. עכשיו, אני שואל שאלה, אני שואל שאלה. האם אתה מוכן, בוא נגיד, נלך על הכסף של הכסף. נגיד, בן אומר, אני רוצה, תן לי את הכסף, אני אשמח. אבל אם עכשיו אני נותן לך צ'ק שכתוב בו כל הכסף שבעולם שלך, מצד אחד, זה בשורה מאוד משמחת. ומצד שני, לא. לא, אל תראה, למה? לא, כי זה לא יתן לי כלום. אני לא שיניתי כלום בתחושות שלי, אז אני יכול לקנות יותר, לעשות יותר, אבל אני עדיין נשאר אותו דבר. לא, זה משהו אחר, שנייה, שנייה. הוא לא סיפוקי בידים, זה מה ש... שנייה, רגע, שנייה. אם אני נותן לך את כל הכסף שבעולם, מצד אחד קיבלת את כל מה שרצית, תראו, בן אדם שרוצה כסף, בעיקרון, הוא רוצה כמה שיותר כסף. לא שייך, אני רוצה כסף, אבל רק עד סכום מסוים.
תן יותר, יותר טוב, מה אכפת לך? נכון? עכשיו, אז זאת אומרת שמבחינתך, אם תיתן לי את כל הכסף, עוד יותר טוב. אבל אם כל הכסף יהיה שלך ואתה תיקח אותו, מה בעצם איבדת? את הרצון. איבדת את היכולת ליהנות מכסף. אם אני נותן לך כסף, את כל הכסף שבעולם, איבדת, אתה בעצם מוותר על זה שיותר לא תוכל ליהנות מלקבל כסף. כי לא משנה כמה כסף יתנו לך. עכשיו בוא נגיד אתה נגיד רוצה לדעת את מה שאני יודע. בוא נניח שאני עכשיו נותן לך הזדמנות. אתה שותה את זה? למה אתה רוצה לדעת את מה שאני יודע? כי זה שמח אותך. חלקית, קצת, בסדר? בוא נניח שאני אומר לך אתה שותה את זה, אתה יודע את כל מה שאפשר לדעת. מצד אחד זה מאוד טוב, אבל מצד שני אתה מאבד את היכולת ליהנות. לא, כשאתה תקבל את זה אתה תהיה הכי שמח. כי בבת אחת מילאת את כל החיסרון. נכון מאוד. רגע, שנייה, כאילו תיקח את כל הרצונות שלך, קיבלת אותם. אבל לא בעצם איבדת. איבדת את היכולת ליהנות ממילוי הרצון שלך. נכון? וגם זה לא יהיה לך חסר. אבל אז אתה אומר, כן, אבל אף על פי כן, כאילו חסר לי. אני מסכים איתך שמה שהיא אמרה קודם, שכשזה לא חסר לך, אז גם זה לא חסר לך. אבל כשאנחנו עושים השוואה... אבל אתה נפך אותי אלוהים, כאילו שהוא לא חסר שום דבר וחסר. מה שאני בעצם בא להגיד... אני מנסה לומר משהו מאוד ספציפי. כל אחד ואחד מהאנשים שעובד כדי להרוויח כסף, אם הייתי נותן לו צ'ק שאומר כל הכסף שבעולם שלך, הוא היה לוקח אותו. נכון? למרות שהוא היה מוותר בזה, על זה שהוא יותר לא יכול ליהנות מכסף. נכון. אבל צריך לדעת את זה, שכשאתה לוקח את כל הכסף שהוא שלך, אתה יותר לא יכול ליהנות. לא משנה מה יתנו לך איזה מתנה, כלום לא מרגש אותך יותר. הוא יכול לוותר על הכסף אחרי זה. זה כמו שהוא לא יכול. אתה אומר אבל אבנים הכל, אחרי שאין לו את הכל. לא בדיוק, נניח, דומה, בדימוי דומה. הוא אמר, נניח, אפשר להגיד מה שרוצים, אפשר לספיק, נגיד שאני אתן לך, אם אתה שותה את הכוס הזאת, אתה אוהב את כל העולם תמיד. זה ישעמם אותי. לא, קודם כל זה לא יכול לשעמם אותך, כי אתה אוהב את הכל, אתה אוהב גם את זה שזה משעמם אותך. אני אומר לך בהם. כן, אבל זה הכל פלט, אז נהיה, זה לא משנה אם זה רב, כאילו, אתה... אבל אז אתה מאבד... את היכולת לאהוב משהו אחד יותר משהו אחד. אתה מאבד את היכולת להתאהב. אתה לא יכול יותר להתאהב. איך להתאהב? נכון. אם אתה אוהב את הכל באותו מידה, איך אתה יכול להתאהב? אתה הזמחת אותי. אה? הזמחת אותי. אני אומר לך את האמת, אז לא הזמחת אותי. אני מראה לך את שני הצדדים. כי אני מצד אחד רוצה להגיע לאחדות, או להערה, או למה שלא נקרא. לא יודע, אתה רוצה להגיע. לא, או לאמת. לא, הוא אומר נכון. לאמת. אבל שם אני מבין ששם אני אחד עם הכל. זאת אומרת, אני באמת אאבד את הקטע, את היכולת להתאהב, אני יכול להתאהב, את היכולת לזה, אבל אני חושב, אני לא יודע... בלי שיטת חבילה יותר טובה. ששם באיזשהו מקום, אני אקפוץ מימד, יהיה לי טרנספורמציה שאני לא אצטרך, זה לא ישנה לי. זה נכון, אבל עדיין מפה שאתה מסתכל על זה, אתה אומר, לא, אבל אני כן רוצה את זה. אבל אתה צריך להיות שקוף, אתה אומר שאני יכול להיות לא שקוף, אני יכול גם להיות... אני אומר שאתה יכול גם לגב. אתה יכול להיות גם לגב, אבל שתביני... אתה יכול לעשות מציאות וירטואלית, כמו חלום. אתה יכול לחלום שקורה, חסר לך משהו, ובחלום שלך לרצות את זה. נגיד שאני אומר לך, תקשיב, אני אביא אותך לשלמות, אז אתה אומר לי, ומה יקרה אם אני פתאום ארצה, נגיד, להתאהב במישהי? אני אומר לך, אין בה, תישן, תירדם, בחלום נעשה לך זמן, ומקום, ונפרדות, ויהיה מישהי, ותוכל להתאהב בה. אבל אם אני רוצה לכפתור, אני יכול לקפוץ לאיפה שאני רוצה. כן, אבל תזכור, כשאתה ישן, אתה הרבה פעמים שוכח שאתה בחלום. כי אם אתה תזכור שאתה בחלום, אתה לא תוכל להתאהב בה. מה זה חלום? אני אהיה בחלום. תקשיב. עכשיו נגיד, תדמיין מישהי, ונגיד תתאהב בה. אתה יכול להתאהב בה? היא לא קיימת. נגיד עכשיו תדמיין מישהי, אתה יכול להתאהב בה? אבל היא לא קיימת, מה אני מתאהב בה? נכון? כדי שתוכל להתאהב בה, אתה צריך באמת לחשוב שהיא קיימת. זאת אומרת שאתה צריך לחשוב שהחלום הוא אמיתי. כי אם אתה תחשוב שהוא לא אמיתי, אז אתה כבר לא יכול להתאהב באמת. נכון. זאת אומרת שאתה יכול להרדים את עצמך, ליצור נפרדות ולהתאהב. אבל כדי שאתה תוכל להתאהב באמת, אתה צריך לשכוח שאתה בחלום, אז אתה גם סובל. נכון. יש לך שאלה? עצור שנייה. אני חושב שאתה מתאהב בבחורה, אבל אתה לא
ואם אני מגיע למה שאתה אומר, איך אני זוכר שאני מעלה? זה מה שאמרתי, אם אתה זוכר, אתה לא מתאהב. נו, זה גדול, אתה בקריאות. אני אומר לך את המצב. זה המצב. זה המצב. ידידי, זה המצב. אם תבין את זה, זה עצמו ייתן לך את שניהם. לא, לא, אם תבין את זה, זה עצמו ייתן לך את שניהם. למה אם הוא יבין את מה שאמרתי את שם? לא, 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 תדעתי, היא עכשיו, היא עכשיו. מה רצית להקים? לא, שאם הוא יתאהב למישהו, זה כל מהמצב... של האחד. של האחדות. כי אתה לא יכול להגיד, אני אוהב אותה יותר מהדבר האחר, ואני אוהב את כולם באותו מידה. אז אני פה, אני כן יכול להתאהב, אני כן יכול להיות ירצון שיותר, אבל גם אני אדמיין שאני הכל. כאילו שאין לי הפוך. לא, אני צריך פה את, כאילו, את הפילוס, זה שאני יכול להתאהב, נכון? אני אומר, אני הפוך. אני עכשיו כן יכול להתאהב. כן, אני, כסף יעשה לי יותר. אבל אני עכשיו אדמיין, או יעשה, או יבין... שאני הכל אחד עם הכל. שאני אחד עם הכל עם הכל. אבל אז זה מנטרל לך את זה שאתה אוהב את זה יותר מזה. אבל לא, אבל אני יודע שזה באיזשהו מקום ניטרול, כי אני פה. אני לא בדיוק שם. אבל סבבה, זה ניטרול, ואז אתה לא פה ולא שם. אתה יכול להגיד, אני גם פה וגם שם. מה אתה? תקשיב, תקשיב. איפה המפלט שלי? אני מסביר לך את המפלט. אז זה אומר שנדפקת מכל הצדדים. אם אתה פה, אתה לא שם, אם אתה שם, אתה לא פה. מה הפתרון? הפתרון פשוט. תקלטו משהו מאוד מעניין. לכאורה, מה שאני מסביר עכשיו, זה התיאוריה הרעה ביותר שיש בעולם. למה התיאוריה הרעה ביותר שיש בעולם? שהוא מסביר לך, שאם יהיה לך טוב, אתה לא תדע שטוב לך. ואם יהיה לך רע, ואם יהיה לך טוב שתדע, זה אומר שגם רע לך, ואם זה, כאילו, מכל הדברים נדפקת. אם אתה תתאהב במישהי, אז אתה בעצם לא אוהב את כולם, ואם אתה אוהב את כולם, אז אתה לא יכול להתאהב. דפקת מכל הצדדים. זה לכאורה התורה הכי רע, אין רע מזה. כי זה כאילו מראה לך את החיסרון שיש בכל דבר. עכשיו אני מנסה להגיד מה שאתה אומר, שאוף שהוא גם מגיע. הוא אומר, אני אוהב את כולם. אני אוהב את כולם. אחר כך כשאתה תבין אותי יותר, אתה תראה שאני לא דומה לאף אחד. לא, שום דבר, ברור. אתה תראה שזה דומה ולא דומה. זה לא ברור, אתה כמו שאתה מחליט את הראשון. כן, כן. אם זה כל כך היה ברור, אולי אתה אומר, עכשיו הבנתי ש... נכון. תקשיב, עכשיו תסתכל. עכשיו, מה אני בעצם עשיתי? אני מסביר לך את המציאות. עכשיו, מה זה ייתן לך? אם אתה תבין את מה שאמרתי ב-100%, אז אתה בעצם תהיה בשלמות. למה תהיה בשלמות? מה קשור שלמות? איך ההבנה? איך הבנת חוקי המשחק מביאה אותך לשלמות? איך אם אתה מבין בדיוק שאם אני פה אז ככה ואם פה אז ככה? אם אתה מבין... אבל שלמות זה חיסרון. אתה בכל המקומות. אני אסביר מה זה שלמות. אז אתה קרח מכאן למכאן. אני רוצה לזה... נכון? כי אתה בכל המקומות, ובכל המקומות לא טוב לך. כי כשאתה פה, אתה אומר, אני רוצה את השלמות, וכשאתה בשלמות, אני אומר, זה לא טוב לי, אני רוצה להיות פה, ואתה לא פה, אני מתחק בכל המקומות. אבל אם אתה בזיכרון, גם זה לא טוב. אם אתה בזיכרון כל הזמן, אז אתה עובר בין העולמות, ונשאר גם באחדות וגם בנפרדות, ואתה במשחק. דהיינו, אבל אז רע לך, כי לאהוב מישהי במשחק, זה לא כיף, אתה רוצה לאהוב אותה באמת.